חידה. מזהיר אותך, לא הרבה מצליחים להבין אותה, אבל אם תצליחי, מה שאת רוצה, אני אעשה שבוע שלם, מה שאת רוצה. אני אצליח. אבל אם לא, הפוך, את עושה מה שאני רוצה. סגרנו? אוקיי. יש לנו פה לוח, ועל הלוח מסודרים מטבעות. בכל שורה 8 מטבעות. 8, 8, 8, 8. ובמרכז 6. אוקיי? אני הולך לפזר את 6 המטבעות האלו על הלוח לצדדים, ובסופו של תהליך עדיין, שימי לב, יהיו 8 מטבעות בכל שורה. לא הגיוני. כן? עכשיו יש 8 מסביב, וגם בסוף תהליכים. אחרי שאתה מפזר את 6 המטבעות האלה, עדיין יש... עדיין יהיה אותו מצב. 8, 8, 8, 8. אוקיי? אוקיי. נתחיל. טוב. לא הולך ככה. מטבע אחד ניקח לפה. מטבע שני ניקח לפה. מטבע שלישי ניקח לפה. ואחד ניקח לפה. אוקיי? עכשיו שימי לב, גם עכשיו יש לנו בכל שורה 8 מטבעות. 8, 8, 8, 8. אבל נשארו עוד 4 שאנחנו צריכים לפזר. אבל אמרת שאתה מפזר. פזר, רגע, שנייה. אוקיי, מה שנעשה זה דבר כזה. ניקח עוד אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה, ואת אלו נפזר לפה, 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 ולפה. ושימי לב, בכל שורה, 8 מטבעות, 8 מטבעות, 8, 8. לאן נעלמו 6 המטבעות? זה לא הגיוני. זה לא הגיוני. רגע. טוב, עד שתחשבי, לכי תכין לי קפה בינתיים. קפה. התחלנו את השבוע, לא? לא? תגלה לי. תביאי גם גויים הקפה.